אופציה שנייה זה ללכת לקאפו בשריג אחת ולעשות, אנחנו עושים את זה גם בשיר את שתי האופציות, זה לעשות עכשיו בקאפו אחד את האקורדים E, A9 זה כמו A שאתם מכירים, לא משנה איך אתם עושים, עם מיתר שני פתוח. מי שעושה עם הזרת, צריך להגיד את הזרת. מי שעושה עם שלושת האצבעות האלה, אני אוהב את האצבע שלישית. בעיקר שמיתר שני פתח, קראו לזה A9, אז ילך מ-E ל-A9, ול-B, אבל שוב, שני המיתרים הגבוהים פתוחים, מיתר שני ומיתר ראשון פתוחים. אז יוצא אצבע ראשונה על מיתר חמישי שריג שני, אצבע שלישית מיתר רביעי שריג רביעי, אצבע רביעית מיתר שלישי שריג רביעי, ואז ככה זה נשמע פה. She's a good girl, she don't die, she don't die.